אנחנו משכנים קרוב ל-400 דיירים, מתוכם כ-200 ניצולי שואה. אנחנו וצוות העובדים כאן משתדלים לתת למוסד הזה צביון איכותי ראשון במעלה. מתרגש כל פעם מחדש לראות אנשים שמוכירים את היחס המיוחד שהם מקבלים כאן. אני באה, אני מרגישה בנוח, אמא שלי טוב לה, תמיד מחייכת, תמיד נקייה, תמיד מסודרת. אני פשוט יכולה לישון בשקט. אנחנו קשובים למשפחה, אנחנו מלווים אותם בתהליך הקליטה, בקבלה ובהמשך. הם יודעים שאנחנו, דלת שלנו פתוחה. כבר 9 שנים מודל האשכולות איתנו, אנחנו הבאנו אותו מארצות הברית, אנחנו חושבים שזה העתיד, מכיוון שזה מודל שמפחית את סממני המוסדיות ומגביר את סממני הבית, וזה מה שאנחנו רוצים, רוצים להיות בית. מרכז היום עצמו מהווה מסגרת תומכת לאוכלוסייה הוותיקה. אנחנו נותנים להם את כל מה שהם צריכים, אנחנו מסיעים אותם מהבית, אוכלים פה ארוחת בוקר, פעילות שוטפת, חוגגים ימי הולדת. זכינו לחגוג יום הולדת 104. הלוואי על כולכם. יום שאני באה זה יום חג בשבילי. אני מאושרת, הרצאות נהדרות, מוזיקה וריקודים ושמחת חיים, כאילו אני נמצאת במקום הכי טוב בעולם. אנחנו לא רק רופאים כאן, אנחנו גם קצת פסיכולוגים, קצת אחים ואחיות גם, וקצת עובדים סוציאליים, הכל. בקהילה רוב האנשים כאלה הולכים לאיבוד, ופה אנחנו מצליחים לתת להם איכות חיים אחרת. זה ממלא אותי, זה נותן לי תחושת שליחות. אני מרגיש שאני עושה משהו גם למען הסביבה, ובין היתר גם למען עצמי, כי גם אני אזקן יום אחד.